שלום, דוקטור יצחק דרימר, רפואה אולטימטיבית. היום נדבר קצת על האור של האדם, על האדם בכלל מבחינה אלקטרומגנטית. אתם יודעים שהחלק של הראש שלנו יש לו מטען חיובי, והחלק של הרגליים שלנו יש לו מטען שלילי. ולנו יש שדה מגנטי מסביבנו. אנחנו מגנט. ככל שאנחנו נמצאים בבריאות יותר גבוהה, ביכולות תודעתיות יותר גבוהות, השדה שלנו יותר רחב, והוא יכול להימדד עד לשלוש מטר, שזה מדהים. בואו תראו דבר מעניין. מחשבה שלנו מייצרת תגובה חשמלית. תגובה חשמלית שמרחיבה את המעגל הזה. הגוף שלנו מייצר תגובה חשמלית גם כן, שלילית, מינוס, פלוס ומינוס. כאשר אנחנו נמצאים במחשבות, באמירות ובהתנהגות שהיא טובה, השדה המגנטי שלנו מתרחב. אז אנחנו משדרים לשדה מידע מאוד חשוב על עצמנו, ואנחנו גם קולטים מהשדה מידע בהתאם למה ששידרנו. אם שידרנו חיובי בונה, אנחנו מקבלים בתוך המעגל המגנטי שלנו מידע חיובי בונה, ואנחנו כל הזמן מרגישים טוב, בריאים, שמחים, עשירים ומאושרים. אבל כשאנחנו מתחילים לחשוב מחשבות שגויות, שליליות, הורסות, הפוך מבונות, אנחנו בעצם מצמצמים את השדה, כי המחשבות האלה נקלטות בתוך הגוף כחסר, נקלטות ברקמות, נקלטות באיברים, ומצמצמות את השדה שלנו. והשדה הזה שמשדר וקולט, הולך ומצטמצם. ככל שהוא מצטמצם יותר, אנחנו יותר חולים, יותר נפגעים, יותר חלשים, והרבה פחות מוצלחים. האור שלנו הוא סוג של מסך מגע. בקוונטום מיינד מדיסן, ברפואה קוונטית, פיתחנו יכולת לדון דרך האור במגע ולגרום למערך הזה להתפתח ולגדול, למערך המגנטי שלנו, להתפתח ולגדול, ואז זה מצמצם לנו מחלות, זה מצמצם לנו פחדים וחרדות, זה נותן בנו יותר אומץ ויותר יכולות, כי זה פותח גם את המערך המנטלי שלנו. וזה מה שאנחנו עושים, חלק ממה שאנחנו עושים במרכז דרימר לבריאות. על ידי מגע מושכל מאוד, מדויק בגוף שלכם, אנחנו גורמים לשדה הזה בעצם להתרחב. אם מישהו מכם ישאל את עצמו, אז מה יוצא לי מזה? אז מה שיוצא לכם מזה זה שהגוף שלכם מתחיל להגיע לרמות של שידור וקליטה של מידע ברמות הרבה יותר גבוהות, ואז חולי הוא לא חלק שלכם, ואז כאב הוא לא חלק מכם, ואז עושר או שמחה או יכולות הולכות ומתגברות דרך השדה הזה שלכם. כמה שזה נשמע מוזר, שאתם לוקחים מסך מגע של טלפון, של אייפון, של סמסונג, לא כל אחד, ואתם נוגעים עם אנרגיה ביולוגית במסך, זה בדיוק כמו שנוגעים עם אנרגיה ביולוגית באור. מסך מגע נלמד מאור האדם שיש בו פלזמה, אנרגיה ומידע. ולכן על ידי מגע מושכל, אנחנו יכולים לשנות את ההתנהגות של השדה שמקיף אתכם ולהרחיב אותו. זה מהחלק של הרפואה הקוונטית. כשאנחנו הולכים ונוגעים בגוף יותר ישירות, כמו הזזה כירופרקטית, אם זה בצוואר, אם זה בגב התחתון, אנחנו משנים את המידע בתוך הגוף. ואנחנו גורמים לגוף לנהל מידע באופן יותר מדויק בין המוח, דרך עמוד השדרה, לאיברים של הגוף, בחזרה לעמוד השדרה ובחזרה למוח. ובכך בעצם אנחנו בונים דרך זה מידע חדש, מדויק, שמרחיב את השדה שלנו, גם דרך הזזה כירופרקטית, אם היא ידנית ואם היא ממוכשרת. ועל ידי אלה, בעצם אנחנו יכולים לשפר את הבריאות שלכם בצורה מאוד מאוד משמעותית. זה מה שאנחנו עושים כאן במרכז דרימר. הדבר השלישי,
זה כל דבר שאתם מכניסים לפה שלכם, מזון או שתייה, שהם מדויקים, הם מרחיבים את המעגל המגנטי שלכם. שהם לא מדויקים, הם מצטמצמים כי הגוף צורך הרבה יותר אנרגיה מהמאגר לנהל מזון שגוי, טוקסי, רעיל, בכדי לנטרל אותו מהגוף שלכם. אז גם כאן אנחנו עושים לכם סדר ומנהלים את התזונה שלכם באופן נכון ומדויק. ועל ידי שלושת הדברים האלה, שינוי השדה המגנטי שלכם, על ידי רפואה קוונטית, מעברים בין המוח לבין הגוף דרך עמוד השדרה, רפואה כירופרקטית ורפואה ביוכימית, דרך התזונה שלכם, אנחנו עושים לכם סדר הרבה יותר משמעותי בבריאות שלכם, גם כאשר אתם חולים וגם כאשר אתם בריאים, מעמיקים את זה יותר ויותר. תודה שצפיתם.